אנחנו שומרים על כל רוח, על רמת מוטיבציה גבוהה, ומקווים שבזמן הנכון, שיגיע הזמן שלנו, אנחנו נדע לעשות את העבודה שלנו כמו שצריך, ברצינות מלאה. אני רוצה להגיד לכל התושבים שאנחנו פה בשבילם ואנחנו שומרים עליהם, ואנחנו ננצח את המלחמה הזאת כדי שיהיה להם שקט בבתים ולא יצטרכו יותר להיכנס למקלטים והזעקות ולא יהיו הרוגים יותר, ושסוף סוף יהיה לנו פה שקט קצת במדינה, ואנחנו יכולים לנצח את המלחמה הזאת בשבילהם. אני לא זוכר מבצע שהשתתפתי בו, שהיינו במצב כל כך טוב לקראת המבצע, גם מבחינת האימונים, גם מבחינת הקשירות של הכלים והאנשים, וגם מבחינת המוטיבציה. פשוט לא צריך להסביר לאף אחד כלום, או לא צריך לתת סיבות למה אנחנו צריכים לצאת למבצע הזה. לא חסר כלום, לא לוגיסטית, לא מורלית, לא מבחינת האימונים וגם לא מבחינת ההרגשה. המסר שלי לכל התושבים בדרום זה שאנחנו כצבא וכחיל שריון אנחנו מוכנים לעשות כל מה שצריך בשביל להגן עליכם. Opa, cabeça no